היחידה המרכזית במחוז תל אביב עצרה שני גברים, עובדי בתי חולים בצפון ובמרכז, בחשד לעבירות פדופיליה. במהלך החקירה נתפס תיעוד של אחד החשודים שצילם עצמו תוקף מינית תינוקת, ועוד תיעוד אחר תוקף ילד. עוד עולה חשד כי שני החשודים צילמו מטופלות בעירום ללא ידיעתן בבתי החולים במהלך פרוצדורה רפואית של ניתוח. אחת מהן ילדה. ברשות שני החשודים נתפסו אלפי תמונות וסרטים בעלי תוכן פדופלי, וכן נתפסה התכתבות ענפה ביניהם והחלפת חומרי תועבה. שני החשודים נעצרו על ידי מחלק מוסר ביחידה המרכזית של מחוז תל אביב, והשבוע, עם מיצוי החקירה נגדם, הוגשה בעניינם הצהרת תובע בדבר הכוונה להגיש נגדם כתב אישום ובקשה למעצר עד תום ההליכים.